שלום וברכה. יום ראש השנה, כמו שחז"ל מלמדים אותנו, הוא גם יום הדין. יום שכל באי עולם עוברים לפניו כבני מרום. לפי שיטה אחת, רבי אליעזר, העולם נברא בימים הללו. ואנחנו אומרים את זה בתפילות של ראש השנה. היום הרת עולם. ולכן זה יום שבו נידון העולם כולו. והשאלה הגדולה היא, מדוע העובדה הזאת, כל המערכת הזאת, לא מוזכרת בתורה עצמה. בתורה מדובר במקרא קודש שהוא גם יום תרועה או זיכרון תרועה. אבל כל העניין הזה של ראש שנה ויום הדין אינו מוזכר במקרא. מדוע לא? וכיצד אנחנו מיישבים בין כל המערכת הזאת שאנחנו מקיימים בראש שנה עם דברי המקרא הפשוטים שלא מדברים על זה. אלא שחז"ל הבינו שהזמן הזה שאנחנו נמצאים בו הוא זמן של מעבר שנה. זה באמת מפורש בתורה. הזמן הזה של סוכות, התקופה הזו, היא נקראת תקופת השנה, או בצאת השנה. וזה באמת מתאים למעגל החקלאי. זה הזמן שאנחנו אוספים את התבואה הישנה מהשדה, וחורשים את האדמה, וזורעים לקראת התבואה של השנה הבאה, ומתפללים לגשמים, כמו שאנחנו באמת עושים בחג הסוכות. אז כיוון שמדובר במעבר בין השנה החולפת לשנה הבאה, הבינו חזל שהיום המיוחד הזה, יום תרועה, הוא היום שהתורה קובעת כראש השנה, כיום שמתחילים בו את השנה החדשה. ולכן מצד אחד זה יום טוב, כלומר יום חג, אנחנו חוגגים את תחילתה של שנה חדשה, ומצד שני זה גם יום של דין, יום של רצינות. בגלל שמדי שנה, כשמתחילים שנה חדשה, אנחנו צריכים לאשר את התקציב שלנו לשנה הבאה. זה מה שכולנו עושים. מכינים תקציבים, תוכניות, ומקבלים עליהם אישור. וביום ראש השנה, ביום הזה שמתחיל את השנה החדשה, אנחנו פונים אל הקדוש ברוך הוא ומבקשים אישור תקציב. כלומר, אישור למסגרת שלנו, לשנה הקרובה. לכן העניין הזה... של הדין, לכן היראה של היום הזה. וכיצד זה בא לידי ביטוי בתורה? יום תרועה. כלומר, כיצד אנחנו ניגשים אל הקדוש ברוך הוא ביום הזה, שהוא יום שמהור בו, מצד אחד שמחה, ומצד שני רצינות ויראה? יום תרועה. יום של המלכה. תרועה ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו. מה זה המלכה? אומרים אל הקדוש ברוך הוא, אנחנו סומכים. עליך. אתה מרכנו, אתה רוצה את טובתנו, אנחנו ממליכים אותך עלינו, סומכים עליך ומקווים אליך. ולכן היום הזה הוא יום מצד אחד שבו נברא העולם. למה נברא העולם בתקופה הזאת? כי זה תחילת השנה, זה יום הכי מתאים שהעולם נברא בזמן שאנחנו מרגישים, יודעים שזה בעצם המעבר משנה לשנה. מצד אחד יום שנברא העולם, יום של שמחה, מצד שני יום של רצינות. יום של יראה, כמו שהרמח"ל אומר, שיראת השם זה בעצם תקווה אל השם. ההכרה שהכל תלוי בו, ההכרה שאנחנו מתחילים את השנה החדשה עם סוג של reset בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שמגדירים אותו כביטחון, כ- trust, סומכים על הקדוש ברוך הוא ומקווים לטובתו. הלוואי שתהיה לנו באמת שנה טובה ומתוקה. שנה של ברכה, שנה של שמחה וכתיבה וחתימה טובה לנו ולכל עם ישראל.